עוד יום ראשון, ההתלבטות בשיאה, לעבוד או לישון אולי, אקח את עצמי בידיים, כי זה מה שכולם רוצים. הכל בסדר, סיימתי לעבוד, מעכשיו מעכשיו אין לי כוח לאור. עוד שיגונות של אנשים משוגעים. שוב לשייט, נקים משפחה כמו שצריך, הכל כדי להיות מאושרים. אין לי אף אחד, אין לי אף אחד שיגיד הכל בסדר, תשכחי מזה, כמו תמיד נעבור את הכל, נבנה לנו בית, תרצי גם חופשה, נצא שוב לשייט, נקים משפחה ומה שצריך, הכל כדי להיות מאושרים. שלישי, פגשתי את קרים, כלום לא השתנה, צריך לקחת אופטלגין. היא לא מפסיקה לדבר ושוב מתחילה לתחקר, איך בעבודה או מה שלומה שוב לשייט, נקים משפחה כמו שצריך, הכל כדי